Laisse-moi les drop. T'es l'opposé que la même car. Ah. Je l'ai mis sur un live, bro. Oh. Et je peux te servir? Non. شون اعلام لی اوشم به 250 میاد ایشون میشون شون اعلام لی ایش نید خمیشون میسمون میسمون ایل میسمون زیست رو خسامتی اوپا היי, קוראים לי מלמטה 45 כזה היום 65 אם אני, כל הזמן ממשיכים להגיע אנשים כאילו? כן, כן, אתה מת ואתה חוזר או מישהו באמת ב-65? Got him. Yeah, should we do it too? Oh yeah, yeah. What did you do? What did I do? I don't know. Ah, yeah, I meant. What the confetti? אני בנוק. נורד אותך. היי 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 היי. בוא בוא. בוא תחיית, תקבל ניקוד. בוא אליי. ואנחנו ביחד מקבלים ניקוד עליך, זה לא משהו אחד. זה לא מעולה. היי, יש מישהו בעץ ב-20. אוי. בוא בוא אליי. מישהו בעץ ב-20. ראיתי אותו, בדיוק הוא הפיל אותי אבל. תורידו אותו. רואים אותי. אנחנו בנור גינו, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה גינו. בוא אחורה, תרים אותי. אתה לא מרים אותי, מסתכל. עכשיו תרים אותי. דוז נו. בסדר, בסדר, הוא מרים אותי. אנחנו מקום ראשון, בפער ממקום שני. לא, תומא, תבל אותי. איפה הוא? אה, הנה הוא, קלטתי אותו, בעץ. זהו, בנוק. טוב. אני
אתה רחוק מאיתנו. אני שומע פה, קרוב. איפה צעדים? נראה בו. תערוג את הכלב הזה. To knock him priest. על הגב שמה. יש שתיים על הגב. ראיתי אותו עם מבחן. כן, אתה ראית כמה אחרים נשאר לי? טוב, צמנו מי שאתם רואים. זה הורדה משולבת. מה אתם רואים את הניקוד שלנו? הופה. בצד ימין, יש לנו 67. יש מישהו עם 15-20? איי, נתן בי. יש מישהו ב-15? יד האבן, יעדי. לא נורא. אני בנוק. ארבע, ארבע. מתרים אותנו, ארבע. אני שנייה להתחיל. איפה אתה? נובן. נפל את השוב. באמת? אין פה. צריך לקחת את הדרופ הזה. איך הוא? אני לא רואה אותו. די לא רואה אותו. דרופ לידינו. מה יש בדרופ כבר שיכול לעניין אותנו? יש פה צעדים. אה, זהו. אליי, אליי. אה, אני מת, אחי. יש לו רבי. יש לי כמה... היי, בנוק. אני בנוק, ארבע, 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 ארבע. ארבע! גם אני, מורידים אותי, מורידים אותי, מורידים אותי גם. נו. אך, קסם. מתי לא חוזר לחיים? כמה שנייה. אני בנק. איפה שלוש? פה צעדים בינינו, היי. אה, זה לא היית אתה, הייתי חושב שזה אתה, אני רצתי אליו. טוב, אנחנו עומדים לקחת את זה. יש לנו 88 נקודות מתוך זה. יא, מי דפק לי אותו, יאללה. לא, חשבתם אוטומט, חשבתם נשקים אוטומטיים, אחי. מהדרופ? טוב, נמצא. 14 קינים. לא הגזמת. אני MVP אבל.
אני מבין שכם לא בעד איזה ערים גיל חדש.